תמונה מטורפת, בכל פינה. לא, המצלמה יובל. גל של חיים, עברה לצבעים, עבר תאריך. אין סבלנות, רוצי, רוצי, רוצי! רוצי! מה פגישה מאוד מאוד... יש פה עם הרוח! טוב, תשמע, אתה חייב לעשות להיכנס לפה, למרות שכאילו זה מקום אסור, אבל חייבים לתעד את הדבר המדהים הזה, צלם אותו מלמטה. מדהים ברמות קשות, אני לא יודעת מי עשתה את הבובה המהממת הזאת, זה נראה כמו שרית. זקיה. מדהים. זה הבובה של שרית. בובה של שרית, כל פעם מסויגה, בובה של שרית, עשו את כל הבלגן הזה, אנחנו יכולים להגיב ולראות את השנייה. איזה טריפי, אחי. יש כאן שגעת של תנועה, לא רואים ממטר, זירה מטורפת. אוקיי. איש מת על הרצפה מעיתונים. זהו שאמרתי. כמה סיכות קנינו לך? והפיות מתו, הם עושים עם החייאה, עוד רגע הם יהפכו להיות אנשים. רובוטריקים. מטורף. מה אתם עושים? תגיד, הארון הזה אפשר לקחת אותם? מה עם תיבת ימניים? יש כאן חדר חשוב. מעניין להשתלט עליו. וואו, איזה טובות החדרים האלה. תגידי שלום ליונים. אהלן, אחותי. מה אכפת? מה זה השקטים? טוב, בוא. איך להחזיק את זה מאמא שלך, מה? בטוח? זה של המפיסטים משנה, נראה לי משנייה, לא, שנה ראשונה. הם עשו כאילו צובעים את סמטת שמואל, תראה. זה מכחול ענק! יואו, איזה יופי. וואי, איזה מברשת יפה! הם עשו את זה פה? לא, לא, הם עשו את זה בסדנה, בפקולטה. תראה איזה אדיר. איזה מגניב. וכאילו כל הכחול הזה, זה מה? זה המשטח של הצבעים שנצבעו, כאילו. איזה יופי. זה אני, נכון? אלופים. מה קורה?